በአእምሮ በሽታ ምክንያት ልጇን ማሳደግ ያልቻለች እናት እህት የታማሚዋን ልጅ ለማሳደግ ያቀረበችው ሀሳብ በማህበራዊ ጉዳይ ሰራተኞች ተቀባይነት አለማግኘቱ በብዙዎች ዘንድ ቁጣ ማስከተሉ የሚታወስ ነው። መፍትሄ ለማግኘትም ጥረት ከሚያደርጉት አንዷ የፓርላማ አባል ፕኒና ታመኑ ነች። ፋሲል ለገሰ ወደ ስቱዲዮ ጋብዞ አነጋግሯታል። ተረስተልኝ የፕሊስ ተባል ፕኒና። ጤና ይስጥልኝ ፋሲል። እዚህ የሚያሳዝን ችግር ውስጥ እንዴት ገባሽ? በመጀመሪያ አክስቱ ትደውልልኝ ችግሯን ነገረሽ። አሁን ያልኳት በፊት እኛ መፈልግ እኛና አንቺ ቀጥረን ተኛ ትመጫለሽ ቴክኒሰት እንነገር ግን ደብዳቤውን ሁሉ አምጪ ያልኳት ላይ ፈልጋለሁ። እኛም ህግ ጠበቃ ነው የተማርኩኝ በፊት ልየው። አሁን ባይ ደሞ እሷ ትትነግረኝ ጭቅላው የተወለደ እሷ ኢትዮጵያ ሄዳ ነበር። አሁን ጭቅላው ተወለደ እሷ ሰማሽ በተለው ተመለሰሽ ተዚህ ተይሳይ ብትመለሲዳ ጭቅላው አውጥተው ተቤት ሆሊድ ሆስፒታል ወሰዱት። አሁን እኛ አክስቱ ነኝ እህቴ አሟታል አለሽ። ይሄን አውቅ እናውቃለን ተመሟል ግን በተሰባለ እኛ እናሰድገዋለን አለሽ። አሁን እነሱ ያታለሉ ምን አሏት ይሽ እኛ እንሰጣችኋለን ትንሽ ቆዩ ምን መርምረዋለ እንደዚህ ብለው ያታለሉ እንትን አለፈ ግዜው አለፈ። አሁን ሁለት ወር ሞላው መጥታ አትሰጡ ለምንድን ነው ተሰጡን ጭቅላው አሁን ብቻውን እኛ እንፈልገዋለን አለሽ። በጥሩ ታለሻቸው በጥሩ ሆነ ታለሻቸው። አሁን እነሱ እኛ ደግሞ ደብዳቤውን ታይ በግማሽ አመት ልጁ ቲሞላው ገና ታያመልሱት ምን ይጥፋሉ? ይቺ አክስት ሁሉ ጊዜ መጠሽ የነሐረረሽና ስጡይ ይሄን ጭቅላ ያለሽ እኛ ያልናተይ እነሱ በራሳቸው የጠፉት ኦቨርስ ውስጥ ያሉት እኛ ያልናተይ ለራሷ ብቻ ነው የምታስብ ለምን ነው የምትለምነው? እንዴት ያለ ነገር ነው የገረመኝ። ምን ማለት ነው ይሄ እንጃ ነው የገረመኝ። እንዴት ያለ ነገር ነው ህጉም ሚል ጭቅላ እናት የታመመሽ ወይ ጅየላ ጉዳይ ታለ በፊት ለቤተሰብ ነው የሚሰጥ ግን በዚህ ነገር በዚህ የዚች ሲፖር አሁን የዚች ታሪክ መቼም እያለሽውን ሁላ አልሰሙም። እንደሰው አላየዋትም ንቀዋታል እንደሰው አላየዋትም። እሷን መናቅ ማለት ያው ፕሮሰሳችን መናቅ ማለት አይደል? እሷን መናቅ ህጉን መናቅ ነው እና የእኛን ቤተሰብ መናቅ ነው። ኢትዮጵያ ነው ሳያውቁ ማለት ነው ለማለት ብለው ነው። አዎ አሁን የላ ፈረንጅ በነበሩ ቤተሰቡ እንደዚህ ነገር እኛም ይመስለኝ እኛም እንደ ህግ ጠበቃ እንደማውቀው እንደዚህ ያለ ነገር አልነበረም። ያውም ቶሎ ነው የሚያመለሱት የነበር ጭቅላው። አሁን እሷ የእውነት ትባረክ በጣም ሀዛካስ ሰውና ልጅቷ አክስቷ አክስቲቱ መሄዳ ተህግ ቤት ደረሰሽ ተህግ ቤት መጥታ እኛ ትግል የኛን የህቴል ልጅ ማመለስ ነው ትትል ለዳኛው ዳኛው ጠየቃቸው። ኦቨርሱ ጻለክ ለምንድን እታሁን ተተመለሱ ጭቅላውን ትጠይቃቸው ምንድን አሉ? አለመነሽ ይሄ ውሸት አታለለው ያበቀው ይሄ ውሸት ለነሱ ብቻ ማለት ለሁላችን ነው ለነገርህ ምናምን ተዚህ ሀገር ህግ አለ ግን ህጉ ያዘወሩት ሀበሻ አንደን ጊዜ ታዩ መቼም ይብረስጥኛ ያውቁም ያሉ ያዛውሩታል ይለውጡታል ማለት ነው። አዎ ስለዚህ ደሞ ነገር ያለው ባለፈው እኛ ህግ ጥፍ ያለው በመጀመሪያ ሂብራይስት ትርጉም ያማረኛ ማምጣት አለባቸው ለሂብራይስት ማያውቁ። አዎ በክነስ ተው ሐሳብ አቅርብ ያለው ብለሽ አላው ሐይ ሐይ ተው አዎ ሐሳብ አቅርብ ያለው በክነስ ምክንያቱም ይሄን ያለው ጉዳት ደረሰ አይደል እንዴ? አዎ ይቺ ግን ይቺ አክስት ሂብራይስት እኛ ታውቃለሽ ያውም ወታደር ነው ስልጥን አላት መኮንን ነች እኮ። አዎ ግን ምን ነው መሰላቸው ይቺ ኩታራናት ብለው ያውም ትድራለሽ ግን ኩታራናት ብለው መቼም እንደ ጉድፍ ነው እያያዩት ናቋት ማለት ነው ናቋት ዋላ ያንን ደብዳቤ ውላታይ ውሸታቸውን በደብዳቤው ብዙ አይቻለው ኦረኸድ ነው የሷን ህግ ጠበቃ ተናገርኩት ምንድና ላይ እኛ ብዙ በህግ ጠበቃ ሰዎች የመጡ አሉ ግን እንደዚህ ያለ ነገር አይቻለው ቀብ ነው ያለው ማለት
አው ሰው ይፈረንጅ ነው ተገህግ ተበቃ እንደዚህ ያለ ነገር አይቻለውቅም አንቺ ሀብራት ክነሴት ነሽ እኛም ይመስለኝ አሁን ተልገደሻት መቼም ትክራም ይወስዱታል ደሞ ዳኛው ምንድን አለ ምንድን አለ አሁን ኦቨር ሶሻሊ ምን ሚሉይ መቼም ዘመኑ አልፏል አሁን አልፏል በጊዜው አልፏል ጊዜው አልፏል ስለዚህ አንሰጥም ጭቅላው አሁን እናንተ ተደረሰው ላይችሉ ዳኛ አይደለም ዲታ አሁን ዳኛው ያለ እነሱ ያሉ ጊዜው አልፏል አልፏል አሁን ደሞ በሶሻል አንሰጥም የሰጡት ጭቅላውን ለፈረንጅ በተሰጠ አሁን እንዴት ብለው እነሱ ፈጥረው ይሄን ችግር እነሱ ፈጥረውት ያበቁ መጥተው ጊዜው አልፏል ማለት ይሄ ነገር የውነት እኛንም እንዴት እንደዚህ ያለ ነገር በእስራኤል አለ ብዬ አጣሉ አላመንኩ ይሁን ክርስቲያን ፕሊና አሁን በዚህ ምክንያት ለከፍተኛው ፍርድ ቤት አቤቱ ታቀርባቸዋል አዎ ተዋና ተከፍት የመጨረሻው ከፍተኛው ፍርድ ቤት ከፍተኛው ፍርድ ቤት ነው ምንድነው የምትጠብቁት ከከፍተኛው ፍርድ ቤት እኛም መስለይ አሁን ሰው ቴሎ ለአንድ ሰው ብቻ ትግል ማደል ለአንድ ጭቅላ ትግል ማደል ይሄ ትግል እኛ እንደ ጉዳፉ እንዳይሆን ይሄ ትግል እኛ እናቆም ነው የምትያዘው እኛ እንዳይናቆም ይሄ ትግል ለመጥቶ ለወርስ ውስጥ ያለ ተዚያ ሀገር ሁላ እና ለዳኛ ሁላ ለማለት የኢትዮጵያ ሰው የኛ ልጅ በሌላ ልጅ አይተነስም አንስም የኛን ልጅ ምን ወዳቸው አንስም እኛ ልጆቻችን ከሌላ ሳንሰን ወዳለ ብሎ ይገምታሉ እንዴ እኛም ይመስለን የሚገምቱ እነዚህ ሰዎች ኻላሺም ነው ያሉ መቼም አያውቁም ህጉን ያሉ እነዚህ ብለው አወጡታይ ወደ ፈረንጅ በተሰበሰበ ሰው ተሰው ለፈረንጅ በተሰበሰበ ማለት ነው ልጅ አዎ እኛ ደሞ ተመንስሩ ጋር ተናገርኩት ደሞ አክስቲቱን አምጥቼ ተክነሰት ይችን ትግሏን መስማት አለብህ የን ህግ ጠቅጥቀው እሷን ጠቅጥቀው አሁን ደሞ ጭቅላውን ሊወስዱት እንደዚህ ያለ ነገር የለም ምን አለ ታዲያ ሚኒስትሩ መጥቶ እሱን ገረመው ደብዳቤውን ላይቶ ያም ህግ ተበቃውን ሰምቶ እኛን ሰምቶ አክስቲቱን ሰምቶ ገርሞት ምን ልበልህ ቴሌፎኑን አንስቶ ደውሎ ለሰዎች ለሰራተኞች እንዴት እንደዚህ ያለ ነገር ልብ የላችሁም ጠየቃቸው በዚህ እንደዚህ ማላችሁ ልብ የላችሁም እኛ የሰማሁት እንደዚህ ብሎ ዋላ መቼም ሁላቸውን ወደ ኮሚቴ አመጣና ንገሩ ለምን እንደዚህ ያረጋችሁ ግን አሁን ችግሩ ወደ ህግ ቤት ነው ያለው ፍርድ ቤት ነው ጉዳዩ ፍርድ ቤት አሁን ፍርድ ቤት እንያቸው ሰኞ ነው ፍርድ ውሳኔ የሚሰጠው ሰኞ በሰሳ በጠዋት በስምንት ሰዓት ነው በስምንት ሰዓት በኢየሩሳሌም ኢየሩሳሌም ከፍተኛው ፍርድ ቤት በከፍተኛው ፍርድ ቤት እኛም ይመስለኝ ሁላችን ተዛመጥተን መርዳት አለብን ይሄ ትግል የሁላችን ትግል ነው ያሳዝናል ግን አሁን ዝም ብለን ያሳዝናል ብለን ተበቤት ቁጭ ብንል አረዳ እኛም ሀብራት ክነሴት ነይ እኛ ባረግም ግን የእኛ ወገን ተነስቶ ታልጮኸ የእኛ ልጅ ዝም ብለው ማደል ተላሉ ዝም ብለው ይቀራል ፍርድ ቤቱ ጋር የምጠብቁት ህዝቡ መጥቶ ሰላማዊ ሰልፍ እንዲያደርግ ትፈልግ ያለች ፍርድ ቤቱ አጠገብ ምን ነው የምጠብቁ ከኛ ህብረተሰብ ይህን አጋጣሚ በመጠቀም ምን እንዲያደርግ ነው የምትፈልጊው? ሰው እንዲመጣ ትፈልጋለሽ ፍርድ ቤት? እኛም መስለኝ የኛ ሰው በጣም ጠንካራ ነን የኛ እኹም የኛ ምናውቅበት ኢትዮጵያ ትያሳድጉን ልጅ መውደዱ በተሰብ የኢትዮጵያ በተሰብ ዋና ነን ለምንድን ብለን ዝም ማለት አለብን ዝም ማለት የለብንም መምጣት መርዳት እኛ ተረዳነ አንደን ግዜ የውነት እኛ ወንድመን ወህተን ብቻ ብለን ተረዳነ ምንም ምናምን አናገኝም ግን እንደዚህ ያለ ችግር ትመጣ ተሐበሻ ሁላችን መምጣት አለብን ሁላችን የህጉ የእስራኤል ህግ እንደ ለኢትዮጵያም ኦቶዳባር እንዲሆን አለበት ከበር አለበት ለሌላውም እኩል መሆን አለበት ነው ይሄ ባለማወቃችን ኢትዮጵያውን ተብለን ተነቀን ልጁ ወደ ነጭ ቤት ሰመተላለፈ የለበትም ነው የምትይው ስለዚህ
ህዝቡ በፍርድ ቤቱ ሊሳተፍ ትፈልጋለች? አዎ አዎ። ደሞኝም ይመስለኝ ተወደ ሶሻሊቲ የሆነት ነገር ፋሲል እኛ ሁለት ኦቨር ሶሻሊቲ ህቶች አለው ምናምን የለይም። እኛው ቃለው ስንቱ ነው የሚሰሩ ግን እኛም ይመስለኝ ተዚህ ሀገር ሀበሻ ልጅ ሲወጣ አንዳንድ ጊዜ ችግር አለ ችግር አለ። የኢቨስተኛ ችግር አለ። አንዳንዶች ደግሞ ፊያዩዋቸው ይንቀዋቸዋል። ይህን ማቆም ነው የምፈልግ። ሌላ ጊዜ የሀበሻ ጭቅላ ሊያወጡትን ትዚህ ብላቸው ያስባሉ። ሁለት ጊዜ እኛ ኸላሺም ማደለን ደካማ ማደለን ኸዛኪም ነን። እያጠቃለልኩ ራስ ነፍራን ተመልካቾችን እንግዲህ ፍሪና ሰፋ ያለ መግለጫ ሰጠናል። ስለዚህ ተባል ፍሪና እንደምታሳስቡ ከሆነ በለቱ ማለትም ሰኞ ከጠዋት 8 ሰዓት ህዝቡ መጥቶ ይሳተፍና ለውሳኔው ግፊት ያደርግ ነው የምትጠይቀው። እኔም ከእሷ በኋላ ደግሞ መቀጠል ለዚህ ድርጊት ከፍተኛ አስተዋጽኦ የምታደርገውን የልጁን አክስት ደግሞ ስሟን መጥቀስ አልችልም። ሰፋ ያለ ውይይት አደርግላታለሁ። ጤና ይስጥልኝ። ጤና ይስጥልኝ። ለማ ደፍቃይ ክላዱት ለካታ ይለት קודם כל הוא אחיין שלי. דבר שני, זו הייתה החלטה מהרגע הראשון, זאת אומרת, אני מבחינתי, זה היה ברור מאליו שאני לוקחת אותו ומגדלת אותו, שמישהו מהמשפחה לוקח אותו, ואני לקחת את זה על עצמי. וזה מלא דרגה, הייתי יכולת להיקר למדינו לג'ונגו סליש למסעדק יוסל שונו, או הייתי לסלון אלו, כמה זה מלא ג'ונגו סליש לדרשו, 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 אבל למה מונעים ממך? תראה, במהלך כל הדרך היו טענות שונות. בהתחלה זה היה כיוון שאני בעצם הייתי רווקה והקריטריון לאימוץ צריך להיות זוג מאמצים. וגם בזמנו הייתי חיילת בסדיר, כך שהמשכורת הייתה מאוד נמוכה. ולאחר מכן הטענות היו שאנחנו שאני כביכול לא ביקשתי ואני הגעתי מאוחר מדי לבקשה. אני אתרגם אותך. במג'מליה דרג'ה הוא בעל התדר סלנבר כולו, פלטניה לדר דמו, בהיראות תדר נגן המג'מליה שלו, נדמו דמו זה עם הנסטניה סלנברנו. וזה מפניית נבר, מג'מליה כלכלו מנברו. ואחר כך? לאחר מכן, אחרי שנה, אני באתי יחד עם בן זוגי. באותו זמן לא היינו נשואים, אבל באתי עם בן זוגי. בהחלטה משותפת שאנחנו רוצים לגדל את הילד, ואז נאמר לנו שהבקשה שלנו בעצם מוגשת מאוחר מדי. זאת אומרת שהילד כבר בן שנה, ושאוטוטו מעבירים אותו למשפחת אומנה, ולכן הבקשה הגיעה מאוחר מדי. בוהלה גן, סגר כמה סרטי רפיתי, הוא גם בן יאיגר, בוהלה מה הוא בא לפדר אלו, כסוגר ילד במנהלכת בת גזי, יסדתו נמרס, אמון לג'ו על דאמס לאונו, ዘግይታቸው ስለዚህ ምንም አማራጭ የለም ልጁ ወደ ሌላ ቤተሰብ መተላለፍ አለበት ነው የሚለው። ይሽ ሆክ ከዛ ሾመር ካፋ ለፊያ ሆክ מה שאנחנו למדנו והבנו שקודם כל צריך לבדוק מי במשפחה יכול לגדל, מה גם שאנחנו לא היינו צריכים, אני לא הייתי צריכה להיות לצורך העניין נשואה. אני יכולתי גם בתור אישה רווקה לקבל סיוע כלכלי מהרווחה ולגדל אותו בעצמי. በህጉ መሰረት እንደውም ጭራሽ በጀመሪያም በባለፈዳር ባልነበርኩበት ጊዜ መከልከልም አልነበረብኝ። መንግስት እርዳታ እየሰጠኝ ልጁን ማሳደግ ይችል ነበር፣ ምክንያቱም ቤተሰብ ነኝና። አባል አታናሽ ሙምሪህም ለከለባሪ ሸሸኒ ካራቲ ኪ ኢም ያቦ ይላ አዳይኑ ድምፃ በሲልቫ ሸኒ መሸሎ ለኸን ኦት ያኾል ይፈጋ። שוב, אמרתי שכל פעם היו להם טענות אחרות, אז הטענות, זה היה הטענות הראשונות. אחר כך שהם ראו שאנחנו מתעקשים וגם עשינו מבחנים אצל פסיכולוגים ופסיכיאטרים, הגיעו למסקנה שאנחנו בעצם, אני ובעלי, מספיק חזקים כדי לשמור על הילד ולגדל אותו בעצמנו. ואז הגיעה טענה אחת שבגלל שאימא שלו חולה, היא עלולה בעצם להפריע לנו בגידול. כן, היא נמצאת בסביבה. בגלל שהיא נמצאת בסביבה והיא יכולה לגרום לבעיות ולהפרעות. אגב, זה טענות שלפני לא עלו בכלל, הם הועלו רק מאוחר יותר כשהם רואים שאנחנו באמת מתעקשים. אז היו צריכים למצוא סיבה אחרת למה לא. אבל זה לא טענה. זה לא טענה, לדעתי, זה לא טענה שהיא במזמר הדרגה, סייקולוגיסט מדרס במהד, אספר להגיד נתנת הדרגונל, הנה בעל הביתם, מסעדג, אינדמנג'ת המסלולנל. הנה, אני אתן תהיה כאן.
እናቱ በዛ አካባቢ ስላለች ችግር ይፈጠራል ቢሉ ጥያቄ አሁን መጨረሻ ላይ መጥቶ ጥያቄ ነው እፈቅድ ምን ይመጣ ሻ አሰማን አሁን ደም ፍነበት ምሽፋት اليوم ביום שני הקרוב בעצם יחליטו החלטה שהיא סופית. כלומר, משם יהיה מאוד קשה לעשות שינוי. היום אנחנו נמצאים בפרק זמן שבו דרך מחאה, דרך עזרה, דרך תמיכה של הסביבה, אנחנו אולי כן נוכל להצליח לשנות משהו. אהון יתוסן לדרג'ה לדרסה שאתם מתייקים הרבה להגרה כולת, אהון כפתן יופר בית לדרסה, למה צלו שאוסן יתרע לברבט. גריז זהו מנדר גוט גזמון כמדן גפן, תורוסן אלה מדרסה שלה לב. בבקשה. וזהו, אז אנחנו קודם כל רוצים לבקש, קודם כל לפני שאני אבקש אני רוצה להגיד משהו חשוב. אנחנו לא המשפחה הראשונה, ולא המשפחה העשירית, ולא המשפחה המאית, שממנה מוצאים ילדים ממשפחה. עם הזמן אנחנו באמת למדנו שיש הרבה מאוד ילדים שמוצאים ממשפחתם, גם אתיופים וגם צברים. באמת, אבא שלי, עניין, מריק כבר עשרה לפעמים מפלגון הגרה לנו מתרב. עניין עם זמרות שהוא בסבות שערה, הוא בסבות שערה לנו, ליץ' כביתה שמות טוב, הרי אליו אותה מסדר, למסדר סיבוב הסדר. בזו בסבות שערה, באתיופיונות בית שעשיון, באלו הוא רסב זנדה עליה. ומה שקורה זה במקום בעצם לתת סיוע למשפחה ודרך לעזור להם לגדל את הילד לצורך העניין, כמו שאמרתי, בזמנו יכלו לתת לי סיוע כלכלי ולעזור לי ולתמוך בי לגדל את הילד בצורה כזאת או אחרת. במקום לתת לי את הסיוע, ההחלטה הייתה בעצם להוציא אותו ולתת אותו למשפחה שהיא עמידה ויכולה לגדל אותו, ומשם בעצם הרווחה לא אמורה ללוות ולא לא, לא צריכה לתמוך במשפחה. ለኔ ረዳተ መስጠት እየተቻለ ወጣቱም ያለው ማለት ማለት ዳር ከመሆነም በፊት ወይቶክሉ ማከን በሌላ መንገድ ረዳተ መስጠት እየተቻለ ወደ ሌላ ቦታ ወይ ወደ ሌላ ሀብታም እየሰወስሉ ልጅ መስጠት ማለት ተከለ አይደለም וזה בסופו של דבר כמו שאמרתי הרבה מאוד ילדים מוצאים מבתיהם. זאת אומרת שהיום כל משפחה בעיקר משפחות של עולים חדשים הם פוטנציאל למשפחה. זה יכול לקרות לך, זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, וזה לא משנה אם אנחנו בריאים בנפשנו. כי שוב, מדובר פה במשפחה, אמנם אחות האימא בעצמה חולה, אבל יש פה משפחה מאוד רחבה, שהיא גם איתנה וגם חמה ואוהבת, שיכולה לגדל את הילד. בגלל המלך, הכת למה אני אומר, אתם לא יודעים לילדים שמישהו מאיתנו? הנה, אם דמלו קורה, בסבת של פנקרה, נו. ብዙአለን እርግጥ እናትየው ተታመመን ከእናትየው ጋር መታመም ጋር የማይነ ግንኙነት የለውም ሌሎች ቤተሰቦቻችን ተረጋግተው ልጁ ለማሳደግ ጥረት እናደርጋለን ولكن ማውት خشوف שהמאבק הזה יהיה מאבק של כולנו ስለዚህ ትግል የሁላችንም ትግል መሆን አለበት ማለት ነው ፍታችን ሰኞ ነው በከፍተኛ ፍርድ ቤት ሚቃቦ ለፈዘ ሎ ንስተ ለገለ ፍሻራ ማው መረክሽ ምስራ ለርባካ אגנו אנחנו גם לפני שנה כתבנו אני ובעלי מכתב גם לשר הרווחה הקודם, למשה כחלון, כתבנו מכתב למנהלת המחוזית של שירות למען הילד. היום, היום, שאתם הגיעתם לבית משפט, לפני שכאילו מחליט בית משפט, לא יכולתם להגיע לפשרה? אין אפשרות פה לפשרה, זאת אומרת, זה לא מקרים שבהם אפשר לעשות עסקאות טיעון. לא, להגיד שתיקחו את זה. שניקח מה? את הילד. זה הבקשות שלנו. מה אומר משרד הרווחה? משרד הרווחה לא מסכים. הם מבחינתם לא מסכימים בשום פנים ואופן. אני אגיד לך יותר מכך, אנחנו במהלך השנה האחרונה גילינו כי הילד הובטח למשפחה המאמצת. זאת אומרת, הם אמרו למשפחה המאמצת, אל תדאגו, זה אימוץ בטוח, הילד יהיה שלכם, תיקחו אותו. המשפחה אומרת שאם הם היו יודעים שיש איזשהו סיכוי שהילד לא יהיה אצלהם, הם לא היו לוקחים אותו. אני אגרק אותי יגיד למה נדווסים נפלאי למטרק או למסטרק הסברי על דרסה עצות לג'ול למה נדלו עוד איזה ינס בית הספטר פרדי ביתכו מוסר ופיד לנאנתי על הסטר אלופית נו ויהיה נבלי את היקוואט זו המנסת של מלס ימה ורק עוד המניסת של מלסת בצום פקר עניין אלם לאן דבי סב קהל גבתו אני הן לג'ל מסטר אלף זה אני גבוהו קהל מהכבר סל אלבת לנגיע למסטרק אין שלו נו שאלה אחרונה שלי הם אומרים כל החלט משרד הרווחה החלטה הזאת לטובת הילד. אני אגיד לך משהו אחד. יש פרופסור שנקראת אסתר הרצוג, ויש דוקטור מילי מאסס, שהם גם כתבו ספרים וגם עשו מחקרים בעניין הזה שמשרדי הרווחה יוצאים בהכרזה של טובת הילד, ותחת הכותרת הזאת הם פשוט
אני לא רוצה להתבטא במילים קשות, אבל פשוט חוטפים ילדים ממשפחות. זאת אומרת שהצורה שזה נעשה, זה נעשה בצורה שהיא בלתי חוקית בעליל. זאת אומרת, לא נותנים למשפחה בכלל את האפשרות להגיש בקשה או לבקש. וכשמי שנותן את החוות דעת זה אותו גורם שבעצם גם מוציא את הילד. אבל הוא גם זה שנותן את החוות דעת על המשפחה, זה לא נתפס. זאת אומרת, לא יכול להיות שאותו גוף מחליט על כל התהליך, על כל השרשרת. אני אגר אבקול התהייה כמאמרה גודל מספת בית מילה, הוא ללג'ו תקם למינוס על ידי הרסת בית מילה. זאת אומרת, לא דגמו, הייד אלם. ይሄን አይደርግት በእኛ ላይ አይደለም ብቻ አይደለም የደረሰው በሌሎችም ህብረተሰቦች ላይ የደረሰ ድርጊት ነው ማህበረ ጉዳይ ሰራተኛ ልጁንም ያወጣ ደግሞ ለልጁም ደግሞ እረዳለሁ ማለት የማይችል ልጁን ካወጣ በኋላ ደግሞ የኛንም የበሰጥራት አድርጎ ማጥራብ አይችልም ስለዚህ ትክክል አይደለም ይማተውታሉ ሰይፍ ማሽውል ፍኔን ሳይ חשוב ለተን כמה דברים אחד אנחנו קראנו מחקרים ויש לא מעט מחקרים בארצות הברית שמראים על הנזקים שנגרמים לילדים מאומצים שהם מאומצים בין גזעים. זאת אומרת, ילד שהוא שחור ומאומץ אצל משפחה לבנה, נגרמים לו בעיות פסיכולוגיות, בעיות חברתיות, בעיות קוגניטיביות, ואפילו בעיות נפשיות ופסיכיאטריות. זאת אומרת, ילדים מגיעים למצבים מאוד מאוד קשים, למשברים נפשיים וחברתיים, רק מעצם היותם מאומצים אצל משפחה, שהזהות שלהם היא שונה. מעבר לכך, מוחקים להם פשוט את התרבות, את השורשים, מוחקים להם הכל. הילדים האלה גדלים בתחושה שהמשפחה שלהם זנחה אותם, שהמשפחה שלהם ויתרה עליהם. וכאן לא מדובר בילד שהמשפחה שלו לא יכולה לגדל אותו, לא מדובר בילד שהתעללו בו פיזית או נפשית, או שהוא עבר איזושהי הזנחה. הוא פשוט הוצא מבית החולים בלי לתת אפשרות למשפחה לגדל את הילד. ואני רוצה לומר שוב, המחקרים בארץ לא קיימים, אבל מחקרים של הרבה מאוד שנים מראים שהנזק הנפשי הוא הרבה יותר גדול כשילד גדל במשפחה לבנה. בצורו כתרגלתו נגד למתקן אני מתורגום מוכר. እንዳባ ወሎ ከሆነ አንድ ልጅ በተለይ የተለየ ቀለም ያለው ልጅ ከአንድ ቤተሰብ ወጥቶ ወደ ሌላ የተለየ ቀለም ያለው ቤተሰብ ውስጥ ከተደባለቀ ችግር እንደሚፈጠር የተለያዩ በአሜሪካ የተደረጉ ጥናቶች ይመሰክራሉ። ከዛ ወለ ልጁ የሳይኮሎጂ ችግር ሊፈጠርበት ይችላል፣ ሌሎች ሌሎች ችግሮች ሊፈጠርበት ይችላል፣ ህይወቱም ያልተስተካከለ ሊሆን ይችላል። ከዛም አልፎ ተርፎ ደግሞ ባህሩን ታሪኩን ቤተሰቡን ሊረሳ ይችላል። ስለዚህ እኛ ምንለው ከመጀመሪያው ጀምሮ እንደሌለው ቤተሰብ አልወረወር ነው አልተው ነው አልጣን ነው እንፈልገዋለን ያለው። ስለዚህ ውሳኔ ተከብሮ እኛ ልጁን ተቀብለን ማሳደግ አለብን። אני מאוד מודה לך, מסגנלך. תודה רבה. ואתה ממסגנת שם. תסתבר לי, פנינה, ואתה ממסגנלך. תודה רבה. አሁን ደግሞ ለተወሰነ ደቂቃዎች አዳዲስ ዝግጅቶችን ካስተዋወቅን በኋላ ወደ ማዕከላውና ሰፋ ያለ ዘገባ ክፍለ ጊዜ እናልፋለን።